דנה ליפשיץ, תחזרי לנו מאוד! דנה שלנו ילדה מדהימה, כל כך יפה ומוכשרת, בית ספר שונא, צהוב עוד יותר, וכל הזמן היא רוקדת, היפראקטיבית נורא, שונאת השגרה, וכל הזמן חופרת עם כל הכבוד, ויש לך כבוד, את לא יכולה לעזוב. דנה לאה יקרה, אוהבות אותך נורא, לא יאומן שאת עכשיו טסה לשנה, בלעדייך מה נעשה, יהיה לנו קשה, לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. מאחלות לך המון הצלחה, אותנו אל תשכחי, תהני תצלמי, ספרי חוויות, אוהבות אותך אחי, אנחנו כבר מתגעגעות, תחסרי לנו מאוד עם כל הכבוד, ויש לך כבוד, את לא יכולה לעזוב. דנה לאה יקרה, אוהבות אותך נורא, לא יאומן שאת עכשיו טסה לשנה, בלעדייך מה נעשה, יהיה לנו קשה, לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. דנה לאה יקרה, אוהבות אותך נורא, לא יאומן שאת עכשיו טסה לשנה, בלעדייך מה נעשה, יהיה לנו קשה, לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. כל האמריקאים יתחילו איתה, אבל דנה שלנו ולא ניתן אותה. כל האמריקאים יתחילו איתה, אבל דנה שלנו ולא ניתן אותה. שערים, שערים, שערים. דנה לאה יקרה, אוהבות אותך נורא, לא יאומן שאת עכשיו טסה לשנה, בלעדייך מה נעשה, יהיה לנו קשה, לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. דנה לאה יקרה, אוהבות אותך נורא, לא יאומן שאת עכשיו טסה לשנה, בלעדייך מה נעשה, יהיה לנו קשה, לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. לא יכולה לעזוב ככה סתם, איזה מצב מטומטם. פניטה? פניטה? היי בובי, ביקשו ממני להכין לך משהו לפני הטיסה, אז רציתי להגיד קודם כל שאני ממש שמחה שתהיה הרבה יותר קרובה אליי, ואני יודעת שיהיה לא פשוט בהתחלה ולא יהיה פשוט לעזוב את החברות, אבל אין לי ספק שזאת תהיה חוויה. להכיר אנשים חדשים, להיות הכי קרובה אליי, זה הכי חשוב. לרקוד פה בסטודיו קצת יותר טוב במתנ"ס, למרות שאני לא מזלזלת פה חס וחלילה. וזהו, מחכה לך פה. שיקות. לא! אבל כאן זה אני שלוש שעות. דנה. תהני. נתגעגע. וואו, שלום דנה. בהצלחה רבה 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 בשנה הקרובה. אנחנו מאחלים לך באמת שתצליחי ושיהיה לך כיף ושתחזרי אלינו כמה שיותר מהר, בבריאות ובשמחה, וזהו, שתהיה לך שנה טובה. דן צ'וק, אני לא מאמינה שאת עוזבת אותי ככה לשנה, כאילו לא אכלת כאילו חודש, חודשיים בגג, שנה. אני מקווה שהשנה הזאת תעבור ביתי, למה יהיה קשה בלעדייך. את החברה היחידה שלי בעולם הזה. Nobody missed you. I don't believe you're gonna go away. אבל תעשי תרגום למתקשות. I wish you a very good luck. I know you're gonna enjoy because I know the place. New Jersey is awesome. And there's a big Jewish community. You're gonna like it and your English is gonna be like
totally 100% excellent. So I wish you health, happiness, and joy there. And visit us and be in touch. דנה, אני לא מאמינה שאת עוזבת באמת, את חסרה לי בטירוף, באמת, את לא מבינה כמה, ונירי די לצחוק. אני מקווה שתהני שם מלא באמת, וש... לא יודעת, תחזרי מהר, עם דוברת, עם מבטא, דוברת, ובאמת תהני שם מלא, ואני ממש אתגעגע, וזהו. ואני אצלמת כמובן. אני אתגעגע לך. תחבי. לא חיבי. אני מאחל לך הצלחה בחו"ל לשנה שלמה ומקווים לראות אותך אחרי שנה. דנה, נשמה שלנו יקרה, שלך בהצלחה, שתהני, שתביאי מלא יהודים לארץ, שתממשי את האידיאל שחונכת עליו באולפנה שלנו. אין עלייך בעולם, תהני, נשקות. היי דנה, נתגעגע עלייך מאוד, אוהבות אותך המון. המון. דנוש, אני מתגעגעת בטירופים, זה... מה? נועה? לא את חרדה. דנו שלנו, שיהיה המון בהצלחה. אנחנו בטוחות שגם אם בהתחלה יהיה לך קצת קשה, אז בסופו של דבר תהיה לך חוויה טובה וכיפית. אנחנו נתגעגע עלייך מלא, ואנחנו פשוט חולות עלייך ואוהבות אותך ממש. טל. אביה. וחירות. נשיקות חיים. No te tengo para necesito para necesita para brastonita tita. דנה עוזבת אותנו היום, אנחנו פה לבד, אנחנו לא יודעות איפה היא בכלל, היא טסה לאמריקה היום, אנחנו פה לבד, היא איתנו. אוקיי, אמרו שזה צריך להיות ארוך. לא, זה לא כזה ארוך. אוקיי, טוב, לא משנה, אז מה? אוקיי, דנה שמושלמת שלנו. אנחנו נתגעגע לך, תראו. ממש, וכבר עשיתי סרטון, אבל אני עושה עוד אחד כדי להתגעגע. בדיוק, מה שהיא אמרה. מה שהיא אמרה. שקט, סתמי. ומה עוד רציתי להגיד לך? אוהבות אותך בטירוף. זה טירוף. ונועה, לא עונים טלפון באמצע סרטון. אני חברה יותר טובה פה, כי נועה ענתה לסרטון. ביי חיים. תעשי חיים, אני אתגעגע עלייך המון, אוהבת. היי דנאלה, המון בהצלחה, תהנו לכם. אני מאוד תתגעגע עלייך. צ'או. דנה מהממת מלא בהצלחה. כולה שנה ואת חוזרת אלינו. חזרי אלינו מהר, עם הרבה כוחות להתחיל את כיתה י"א, זה אותו טוב. בהצלחה. דנה היקרה שלנו, המון הצלחה, שיהיה לך הרבה כיף שם, תלמדי טוב, תהני, תראי דברים חדשים. חברים חדשים. לא שווים כמו חברים. לא כמו פה. כן, ושיהיה לך המון הצלחה, אוהבים מאוד. שנה טובה. שנה טובה, בובי.